הבדל, רוצים להצטרף לחגיגה, ולהפך, אנחנו היום מרגישים שאנחנו, השמיים נפתחים, אלה לא יכולה להתקפו, אלה לא קמה מתרוממת, ההלוואה לא מאושרת, דברים לא מתקדמים, העובדים לתנועות שלהם, אלו בגישה את השרת התחבורה, ביקשה מאיתנו, תירתמו, תחתמו על הסכמים, עשינו את ההסכמים, חתמנו על הסכמים, והנתינה, אמיתי, ניתנת אפילו להבנה של העובדים, על מנת להציל את החברה, נכון לרגע זה, ההלוואה לא מאושרת, אנחנו לא יכולים לפתוח, לחזור לעבודה. כבוד ראש הממשלה, 6 חודשים כבר, העובדים בבית, 90% מהעובדים בבית, עם שכר מינימום, אין אוכל במקררים לעובדים שלנו. וזה מעל 6,000 עובדים, כמעגלים השני והשלישי של חברת אל על, זה מעל 20,000 משפחות שכרגע זועקות לעזרה, וזה לא נפתר, והדברים תקועים. אבל אני אגיד לך, הדברים תקועים.